לא זיקוק, בוא. בוא נקרא זיקוק. בלי ידיים, מה קרה? הלו! אלי! אולי תגיד. רגע, אתה גם כמובן. זה משטרת ישראל. מה אתה עושה? למה אתה עושה? שנייה, על מה? על מה? על מה עצור? תגיד על מה? אלי, די! אתה יודע מה? מה קרה? אתה יודע מה? אני אתן לי... מה קרה? חברה שלי? תפסיק לצלם אותי זו. זכותי לצלם אותי. זכותך לצלם אותי, אין בעיה. תזכור גם את התקשיב והכל. תן לי רגע להגיד משהו לחברה שלי ואני... בטח שאני מצלם, מה זה? בדיוק חברה שלו. כמונו. אלי! סבבה? חברה שלו? תן לי רגע. אתה אומר לו, תראו רק חבורה כמו שיזבור בשביל. לא, תודה. הבנת אותי? הבנת? כן. תיזהר ממני. סבבה, זורם איתך אחי. טוב. תנסי לי? מזל טוב! רגע, לא שמעתי כלום אבל. היה כן או לא? רגע. בשעה טובה, מזל טוב! אבל היית צריך להרביץ לו באמת. איך היא הביאה לבכות? צי הנישואים היום בערב, תמכרו לבפיים. רגע שנייה, היא אמרה כן? כן. אבל אפשר לשמוע את זה שוב? ברור! תגידי כן, ברור. כן. מזל טוב, תעשו להם כפיים! ואם שלום, כל כבוד לך, יהיה לכם מזל טוב בעזרת השם. היה פוני פזדץ, אני נהניתי משהו בן זונה.